שלום לכולם, כאן גיא. כן, שלום לכולם, כאן אומזרי. איתי פה גיא ורום, בני דודים. אז כן, היום ברוכים באים לנר החנוכה הראשון. יש לך משהו להוסיף לפני שאנחנו מתחילים? שוטר? חג שמח. חג שמח, אוקיי. אז כן, כל יום בחנוכה, בכל הנרות, אני אלחץ על הכפתור הזה, כל פעם משהו אחר יקרה. רוצים לראות מה יש הפעם? נחצה כפתור. וכל הדואגים הבראתי. כן, נר ראשון של חנוכה. כאן אומזרי, חג שמח, ותודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. יאללה ביי.